שלום. שלום. אני יושקו וזה הנכד. יושקו. כן. ואתה בולגרי. מה לעשות? והנכד? והנכד הוא חצי חצי. חצי חצי. חצי שלוחי, חצי מרוקאי וחצי טורקי. החצי הטוב שלו תמיד זה הבולגרי. תודה רבה, הבאת לי את החצובה הזו. מאיפה הבאת לי אותו? מהבולגרי. תודה רבה. איך קוראים לך? יושקו. יושקו, ובעברית? יוסי. תומר, איך אתה משחק? למה אתה לא משחק? למה אתה בא מחלקת הנוער של מכבי יפו לעשות לך תורה? כולם שיחקו פה. קח.